היי נשים, שוב פעם אני ניקיטה. לפני כמה שנים עשיתי לכם סרטון של איך ילדה בת 13 מגיבה לקופסת גלוסי בוקס, ועשיתי את זה עם אחותי סיוון, וחשבתי שזה יהיה מגניב אם גבר יגיב לקופסת יופי, אם הוא יודע מה זה, מה בעצם הוא יחשוב על זה. אז יש לי פה את הקונספט בוקס, אני חייבת להגיד זה לא ספונסר, זה לא כלום, פשוט יש לי קופסת יופי ואני רוצה שניקיטה יראה מה זה. אתה יודע מה זה קופסת יופי? קופסה, בפנים יש משהו, איפור, אני לא יודע. כן, גם. אז עכשיו כל זה שלך. אתה פותח, אתה מראה למצלמה, אני לא מתערבת. מאוד יפה. יש פה משהו? כרטיסים. כרטיסים? רשום כאילו את המוצרים. לא, אני רשמתי. רשמתי על הכרטיס הזה הגרלה, כי מישהו מכם יכול לזכות בקופסה הזאת, אז אם אתם רוצים לראות את כל החוקים, יהיה לכם אותם פה בתיבת המידע, אז כן, לכו לראות. אז חוץ שתי כרטיסים, יש פה גם... זה סבון. סבון? נראה לי סבון, לא? בוא נראה, תביא את הפתק. זה לושן בר, זה בעצם קרם גוף מוצק. מייסון דו סבון או משהו כזה. כן, זה למייסון דו סבון, כמו שהוא אמר. אתה אוהב את הריח? ריח טוב, כן. כן, של ללין, אתה יודע? ללין? כן. משהו מתוק. אני מדברת איתו על ריחות של נשים, הוא לא מכיר. טוב, מה הדבר הבא? הדבר הבא... קופסה כזאת. מיו מיו. מיו מיו. זה בוסם. כן. דוגמית קטנה של בוסם. תנהל כי זה... תפתח. האף שלו סתום. אני אהבתי. כן? כן. אז אני אעשה את זה. דבר הבא... זה... כן. זה לעיניים. יפה! איך קוראים לזה? לא יודע. צללית. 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 שמנו אותו כאן, נכון? כן, נכון, על האפה. קוראים לזה מדבורה קוסמטיקס. זה משהו לשיער. יפה. של עמיקה. טוב. הוא קרא. בסדר. מה השם של זה? משהו לשיער. וויזרד. כאילו, כן, זה פריימר לשיער, זה בגודל נסיעות, סמים. עושה את השיער כזה יותר מבריק, זה גם טוב להחלקות. כן. זה מאוד טוב להחלקות, אני כל יום שם את זה. דבר הבא, זה מסכת שינה. שים את זה שנייה, נראה. ככה. נראה לי משהו כזה. כן. נראה טוב? כן, כן. זה לא כזה נוח האמת. לא? אז אל תלך לישון עם זה. זה לוחס לי על האוזניים פשוט. באמת? נכון. תוריד את זה. למי שיש ראש גדול אז זה לא מתאים לו. זה אמור להיות עוגיה. יפה, איך קוראים לו עוגיה? אני לא זוכר. גם אני תמיד שוכחת, קוראים לזה מקרון. מקרון, נכון. מאוד טעים, אבל מה? מסתבר שזה לא עוגיה. זה קופסה. יפה, יפה. בעצם, כן, כן, מאחסנים בזה דברים. הנה, רשום פה. אני אעלה לך. מיני מקרון סטורג' קייס. די קטן. חשבתי, יש פה, לא יודע, שפתון או משהו. כן, גם אני חשבתי. אין פה כלום. זה ריק. שים פה תכשיט קטן. מה זה? זה תיק. באמת? כן. איך ידעת? תיק. נראה טוב. איזה תיק זה אבל? תיק ל... קצת כזאת למגשת שיניים, לסבון, לסבון פנים. גם פה יש. תיקח חצה, רגיל. כן. זה טוב. אתה רוצה את זה? לא, יש לי. כי ורוד אתה לא רוצה? לא, כי יש לי. אוקיי, ו... כלום. חתיכות נראה. כן.
מי שזוכר בזה. מקווים שנהנתם מהסרטון. תשתתפו בהגרלה. כן. וזהו, ביי.